שלום. היום אני אציג לכם כמה דברים עם Redstone Lamp. קודם כל אני משתמש בלייט סנסור. הלייט סנסור אמור להפעיל ולכבות את הדברים ביום ובלילה. ביום רצוי שה-Redstone Lamp תפעל ובלילה זה יתחבר אוטומטית, אז זה מה שזה עושה. הוא מפעיל ומכבה את הדברים כפי איך שהוא מרגיש היום ואת הלילה. אני אפרסם קישור בשביל להראות את הדברים האלה, ובינתיים אני אראה לכם מה יש לי פה. אוקיי, ככה חיברתי, זה היציאה של הסנסור לפה נוט גייט. פתחתי כבל ו... פה שמתי מערכת כזאת. התור שזה מכבה את התור שזה, בשביל שביום זה לא יפעל, כי אנחנו לא צריכים אור. אנחנו רוצים מערכת מגניבה שפועלת רק בלילה. זה לא צריך אור, והוא מכבה אותו. במקרה בלילה כבר פה, אז הסנסור מפעיל את הנוט גייט, שמפעיל את הכבל שמכבה את התור שזה, ונותן לתור שזה להתעלק, ואז הלמפ דולקים. אוקיי, אותו דבר עשיתי בצד השני, פתחתי כבל ולפעם. אוקיי, עכשיו הדבר השני, רדסטון למפ שקופץ מהאדמה, בעזרת פיטי, פיסטון. אותו דבר עם התור, יכולים לראות את המערכת. זה בעצם מודלג, כן? אתם רואים את זה דלוק עכשיו. פה אין נוט גייט. מה שכן, פה יש נוט גייט שפתחתי פה. אוקיי. פתחתי כבל. פה יש גם כן תור שמחווה את התור שזה. אם התור שזה מחווה, אז פה זה יפעל. בשביל להראות איך זה התחיל לפעול, נפגש בלילה. אוקיי, עכשיו הלילה מתקרב, כשנצבר שוחט, לאט לאט נעשה חשוך יותר ויותר, ככל שיעשה חשוך יותר ויותר, ככה אנחנו נתקרב לזה שהבלוק הזה ימות. בכל מקרה זה עכשיו אמור לפעול, בשביל למחוש את הכלל עוד כמה רגעים. עכשיו עברו עוד כמה רגעים, תכף נראה שינוי. אבל לראות שינוי, אני חושב שהרסתי את הסנסור. אבל הוא אמור לפעול. אני רואה שאין בעיה. רוב הרדסטון פגעתי במערכת ממש כזה. בוא נשתף את זה, לא נעשה את זה. טוב, תיקנתי את הסנסור, עכשיו הוא פועל כמו שצריך. אז הנה זה פועל, זה פועל, הלמפים נשכחו, זה גם מהיר בפנים, אפשר להחליף אפילו עוד.
ma se tu sbarrassi all'Est, c'è un lotto che mi ha dato il giro, come fa, la roba mi ha dato il redstone, l'Est, e il sol. Per la testa di colmi nel Gate game. Dark Hole. Okay. Intervention in Ethel. Good job.